טוב, אז מה קורה חברים? כאן אני ואלעד, אתם שואלים מה קרה לי ביד בטח? התרסקתי. אז אם יהיה 10 תגובות של ינאי ואלעד הסרט, או של השורט שאנחנו עומדים לעשות עכשיו, אז אנחנו נעשה את הסרט. אבל לא את הסרט של ינאי ואלעד הסרט. תוריד את זה אלעד, תוריד את הדבר הזה. אלעד! אוקיי. די, זה לא נעים לי. אז, היום אנחנו עומדים להראות לכם את הטריילר של הסרט שיכול להיות שהוא הולך לצאת. אז בואו איתנו לראות את הטריילר. טוב, אז הטריילר יתחיל בעוד 3, 2, 1, הטריילר מתחיל. הטריילר שלנו מתחיל בחושך. חשוך ביותר ולא רואים כלום, נכון? עכשיו שימו לב. אז חזרנו בחושך. תעשה את זה למטה. נלחמים! אבל אל תעשה חזק, עכשיו אני מעיף לך את החרב, תעשה. תזרוק את החרב. אל תתרחב. לא, תראה, אני אעשה ככה, תעזור אחורה. האם אתה נכנע? לא. לא, תגיד כן. האם אתה נכנע? כן. תרים ידיים. זה. רבי אלעד מנסה להילחם נגד כל אחד, נגד מכרסמים. נגד מכרסמים. נגד דרקונים. רגע. ונגד לוחמים. ינאי, זה נכבה. אלה הלוחמים ששומעים מוזיקה בזמן שהם נלחמים. טוב, האם אתה נכנע? כן! למה דווקא בבית שלך? אז תגידו, אם אתם רוצים לראות את הסרט. טוב, עד כאן הסרטון שלנו חברים. תגידו אם אתם רוצים לראות את הסרט. וואו, זה מגניב. אתם יודעים שזה בכלל לא בצבע תכלת, זה בצבע ירוק. אבל זה נראה במצלמה כאילו זה בצבע תכלת. כן, אנחנו מצלמים. כן. אז זה היה הסרטון שלנו חברים, בואו נכבה את זה. תרבה. מקווה שנהנתם. ביי יוטיוב.